Fíjate, linda melodía. עכשיו אנחנו נעזוב את ישראל ואנחנו נטוס עד אוקראינה, רבותיי, לקייב. הם פעם ראשונה מגיעות לישראל. הם נקראות Nuestros Sueños, לא פחות ולא יותר, זה השם של הלהקה של הבנות. רבותיי, תפתחו טוב את העיניים, אורחות מיוחדות, יפהפיות, להקה מיוחדת שמגיעה אלינו במיוחד מאוקראינה. תראו להם מחיאות כפיים, Nuestros Sueños! חברים, זה מחיאות כפיים, נו!